בסרטון הזה אני אסביר כיצד פתרתי את שאלה 1 סעיף B. בשאלה זו, בסעיף הראשון מבקשים שנמצא את MLE של הפרמטרים מיו וסיגמה בריבוע. בשביל זה אנחנו צריכים למצוא לכל אחד מהפרמטרים האלה מתי הוא מביא למקסימום את הפונקציה של ה-likelihood. לכן ניקח את פונקציית ה-likelihood ואז נציב בה את מכפלת הדגימות בגלל שהן בלתי תלויות, ואז נעבור ללוג, נגזור לכל אחד מהפרמטרים האלה בנפרד, נשווה ל-0 וככה נמצא את המקסימום. בסעיף השני רוצים שנמצא את map יחד עם ההתפלגות הנורמלית עם מיו 0 וסיגמה 0 בריבוע. אז בסעיף הזה גם כן נעשה את אותו דבר. אנחנו ניקח את פונקציית ה-likelihood, נציב בה את הפרמטרים האלה, נעבור לפונקציית log, נגזור, נשווה ל-0 וכך נמצא את פונקציית map. נשים לב שמה שיצא זה ממוצע משוקלל בין הפריור לבין הנתונים שזה x גג. וזה הגיוני כי ככה יש לנו התייחסות גם לאמונה הקודמת שלנו שזה הפריור וגם לנתונים. בסעיף השלישי רוצים שנמצא את הקשר בין MLE למאפ כאשר סיגמה 0 בריבוע שואף לאינסוף וכאשר n שואף לאינסוף. אז נשים לב שמה שקורה זה שבשני המקרים האלה, שני מקרי הקיצון האלה, מאפ שואף ל-x גג שזה MLE. כלומר בשני המקרים האלה הפריור נעלם ואין לו שום השפעה ולכן מאפ שואף ל-MLE.